שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ יוטיוב שלי. אני נורא מתרגשת כי אני הולכת להתחיל לשתף אתכם בכוריאוגרפיות שלי. קיבלתי מלא פניות לאורך השנה האחרונה איך לומדים את הריקודים שלך. עכשיו, אתם לא חייבים להיות רקדנים, אני הולכת לפשט הכל בשביל שכולם יצליחו לעשות את זה בבית. הפנייה האחרונה שקיבלתי זה איך ללמוד את הריקוד באסה סבבה. אז הכנתי סרטון בשבילכם של כל הצעדים, חילקתי את זה ל4 חלקים של הריקוד, ואני בטוחה שכולם יצליחו בבית. טוב, אתם מוכנים? אני ממש מתרגשת, אז בואו נתחיל ללמוד. חלק ראשון. זה מתחיל בפזמון השני. אני עושה את זה לפי המילים. יש לי 2 ידיים בגוף למעלה 1, וזה מתחיל בפעם, פעם, יד ימין מעל שמאל, מעבירה את שמאל מעל ימין, 2 ידיים אליי, ו2 ידיים לתקרה. מבחינת השיר יש לנו פעם, פעם, בסה, בי. מכאן היא אומרת מסיבה. עושים מסיבה? ואז אני לקחת את יד שמאל, יד ימין על המכנס, אני עושה בום, בום, גדול. אז ממש פליאה גדול, מההתחלה. פעם, פעם, בסה, בי, נסיבה, בסי. היא אומרת מפה ביס, אני לוקחת את רגל ימין קדימה, ואני עושה ביס עם הפה. אחורה, היא אומרת וסאבי. חריף לכם בפה, אחורה. פעם, פעם, בסה, בי, נסיבה, בסי. מיווה. בי, היא אומרת בסה, עושים בסה, סבבה. 2 חיוכים. בסה, סבבה, בם בם בסבי, מסיבה, בסי, ביס מיווה, סבי. חלק שני זה הסיפת, אני עושה קפיצה. בום ידיים לברכיים, אני עושה עם הרגליים. one and. אני עולה ב2 ביטים. בום, בום. הידיים שלי מקופלות כלפי פנים. אז שוב, הייתי כאן, ויש לי בום, רגליים, 1, 2. מכאן אני עושה אגרופים, אני נותנת 2 בומים חזקים עם החזה. 1, 2. אז ביחד יש בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, גום, גום. מכאן אני פונה לכיוון שמאל, ואני עושה עם הידיים שלי גלים, ואני עולה לרלווה. אז הייתי פה, בום, בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה. אני לוקחת אחורה, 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 קדימה, קדימה, ויש לי שוב, בסה, סבבה. אני מחברת את הסיפרת, יש לנו בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, גום, גום, טה-נה-נה-נה, רלווה, אחורה, אחורה, קדימה, קדימה, בסה, סבבה. חלק שלישי, יש לנו, אני קופצת שוב, בום, אני עושה עם אותו דבר עם הרגליים, one and. יש לי פא דה בורה, שפא דה בורה זה 3 צעדים, ימין, שמאל, ימין. אז שוב, יש לי בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה. אני לוקחת את 2 הידיים שלי למעלה, אפ, ונותנת פליק עם הרגל החוצה, אפ. אני לוקחת את רגל ימין קדימה, רגל שמאל סיבוב גדול לפנים. אז שוב, הייתי פה חלק שלישי. בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, אפ, פליק, טה-נה-נה-נה. עכשיו, אני לוקחת 2 גרובים קדימה. גרוב זה אומר שכל הגוף משתתף. אני עושה up, and, ידיים פתוחות, יד על הקרנף, יד על הקרנף, ויש לי ראש, ראש, למטה. אני מחברת. חלק שלישי. יש לי בום, טה-נה-נה-נה-נה-נה, אפ, פליק, טה-נה-נה-נה, גדול, גדול, בסה, סבבה. חלק רביעי. היא מתחילה לשיר את הסטאפ. כמה יממה. אז יש לנו מפה. הייתי פה. אני לוקחת קדימה 2 ידיים. סטאפ! אנחנו לוחצים על הברקס. אז שוב הייתי פה. סטאפ! איקס ואפ, בום, לרקוד. אז הייתי פה. סטאפ! בום!
אני אומרת call your mama. אני עושה טלפון מיד ימין, לוקחת אחורה, call your mama. אני בפליה שתי רגליים, יד שמאל מאחורי הגב. call your mama. שוב, הייתי פה. stop. בום. call your mama. אני עושה ראש, ימין, למעלה, הצילה. אני רצה קדימה, run. אני לוקחת את יד ימין, tell him I'm up. אז רצתי קדימה, הוצאתי רגל ימין, יד ימין, I'm up. היא צועקת I know, שזה קרנף באנגלית. אנחנו עושים חופשי גדול. I know. מפה יש לי עם הראש. שם שתי ידיים, ראש, סיבוב עם חזה, עוד סיבוב עם חזה. אני מחברת, היינו פה. יש לי stop, בום, call your mama, גום, גום, גום. run, tell him I'm. חופשי, I know. שם שתי ידיים, תנינה, חזה, חזה. החלק האחרון של הריקוד שלנו, אני לוקחת את יד ימין, בום, קדימה עם רגל ימין. אני חוזרת שתי ידיים לפליה, אפ מעלה, ואז אני לוקחת משהו בשתי ידיים, אני אוכלת אותו. ומקיעה אותו החוצה חזרה. בלה. אבל חשוב בלשון בחוץ. אז יש לנו 1 and 2 and אני לוקחת לאכול. בלה. Stop! Call your mama. Run! Tell her I'm a run! Oh, my killer girls are coming. If you want how you're done, I'm gonna eat you. אם אתם רוצים ללמוד עוד ריקודים שלי, כנסו אליי לאינסטגרם, שמצוין פה למטה, ותרשמו לי בקשות בפרטי לאיזה ריקוד שבא לכם ללמוד. תירשמו לערוץ יוטיוב שלי, ואני מבטיחה שאני אנסה לענות לכולם, ושיהיה פה כמה שיותר ריקודים. אוקיי, אז אחרי שלמדנו הכל, אני רק רוצה להגיד תודה רבה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.